עד עמוד ב', דף כ"ד עמוד ב', ארבע שורות לפני הרחבות. רובי איקלה לאגרוינו, רובי הזדמן למקום שקוראים לו אגרוינו, היו צריכים לגזור שם תענית כי לא ירד גשם. גוזר תעניסה, גוזר תענית ולא עושו מיטרה, ולא הגיע גשם. הוא אמר להם עיצה, ביטו, תשנו, ביטו כולי עלמה בתעניתיכו, תשנו כולכם בלילה בתענית, לא לשבור את הצום, לא לאכול במוצאי התענית. ולמוחר, כשהם באו בבוקר, אמר לו, מי ייקח דחוז אוכלמו, האם יש מישהו שראה חלום לימה, שיגיד מה הוא ראה בחלום, אומר לו רב לוזור מהגרוינו. אז רב לוזור מהגרוינו אמר שהוא חלם חלום לדידי, לי אקריון בחלמי, הקריאו לי בחלום שלום תו לרב אב תו מריבוין תו דמטובי מיטיב לעמי, הקריאו לו אמירה שקוף, תודה סמידת, הגריעו לו אמירה בארמית בחרוזים, שלום טוב לרב אבב טוב מריבו אין תו. מה קודש ברוך הוא שהוא ריבו אין טוב? דמיטובי מיטובו של גבוה מדי, יש צעקות, אני רוצה לא לשמוע אותם, זה הכל. דמיטובי מיטיב לעמי, מיטובו ומיטיב לעם. אמר שמע מינו אס רצוני למי בוי רחמה, זמן רצון לבקיש רחמים, בוי רחמה ובקש רחמים, ועושים מיטרו, הגיע באמת, התחיל הגשם. אהו גברי דחייב, היה בן אדם שהתחייב נגדו, התחייב מלכויס בביס דין דרובה, בביס דין של רובה. הסיבה היא שמדבר על קוטית, אף על פי שאין קנאים פוגעים בו אלא בשעת מעשה, אבל הוא עבר על איסור דרבנן. נגדי רובה, אבל לאחר מעשה בדין מלכים אותו על כך שהוא עבר בעל קוטית, בעל גויה. נגדי רובה, רובה נתן לו מלכס, הוא מת והוא מת. ברבי יוחנן אל הוא מביא שהמעשה הזה היה עם רב יהודה. קרה מעשה נורא שרובה נתן מלכות בבית הדין שלו לעבריין והוא מת, העבריין מת. אשתם המילתא בישבור מלכה, היה מי שאלישין והודיע את זה לאנשי השלטון, בוא לציור אלי רובה. אז השליט רצה לטפל ברובה, מה זה פה? גרימת מוות בהשרשלנות וכדומה. אומר לי איפרא אורמיז, זה היה השם שלה, אם ידש בויר מלכו, אמא שלו, של השליט, קראו לה איפרא אורמיז, היא אמרה לברו, לבן, לשליט, לא ילהב אלוך עסק דבורים בעד היהודוי, אל תתעסק עם היהודים, דכל מן דביין, כל מה שמבקשים ממראיו, מהקדיש ברוך הוא, יואב לו, הוא נותן להם כל מה שמבקשים מהקדיש ברוך הוא, הם מקבלים. הוא לא מאמין לאמא שלו, השליט הזה, לא מאמין לאמא שלו. אומר לו, מה היא? מה, איזה דבר היית שמבקשים ומקבלים הקדוש ברוך הוא? אומרת לו, בין רחמי, הם מתפללים ועושים מיטרה. כולם יודעים, כשיש עצירת גשמים, פונים ליהודים, ידוע מפורסם. אז אם היהודים, הם יכולים לבקש מהקדוש ברוך הוא גשם, אז אם תתחיל איתם,
יכולים לבקש מהקדוש ברוך הוא גם עליך. אמר לו, זה לא ראיה, אני לא מאמין, הוא אומר לה, הוא משומדזים לו דמיטרו. הוא אומר, היהודים יכולים לבקש גשם בחורף. הם מבקשים גשם, בסוף יורד גשם. זה לא קשור למה שהם מתפללים, הוא לא מאמין. אלא ליבו ירח מאוידנו, שיבקשו עכשיו, מתפללו עכשיו, בתקופת תמוז וליס מיטרו. אם עכשיו ירד גשם, אני אבין שאת צודקת, לא להתחיל עם היהודים. ראש של קויפר. סול חולה לרובה. זאת אומרת, הוא מבקש ממנה בעצם תיווך. אם את תראי לי שהם יודעים להוריד גשם בקיץ, אני עוזב אותו. שול חולה לרובה, היא שלחה לרובה כוון די תוך. תכוון דעתך, ובואי רחמי, תבקש. רחמים שירד גשם, דליסה מיטרו, שיבוא גשם. למה? סכונס נפושס. אם לא ירד גשם, השליט יתפול עליך אשמת הריגה. רחמון אל אצלן, פיקוח נפש. בואי רחמי, ביקש רחמי ולא עושה מיטרה. אמר אופניו ריבונו של עולם. אלוהיקים, יש פסוק בתהילים. באוזנינו שומענו, אבסינו סיפור לנו, פוי על פעלת בימי בימי קדם. ואונו בעינינו לא ירואינו. אומר בני של אלום, רוצים לראות שהיית עושה ניסים. הגויים שמו, לא מאמינים לנו. אז אנחנו רוצים שתראה. עושה מיטרה, הגיע גשם. עד כל כך כמויות רציניות, דשופוך מרזבי דציפוירי, המרזבים של ציפוירי, יש אומרים מחוי זו, כי ציפוירי זה עיר בארץ ישראל, ורובק הידוע היה בבובל, ומחוי זו, אז צריך להגיד עד שופוך מרזבי די מחוי זו, לדיגלס, לנער חידקל, אז הוא ניצול מסכנת המוות על ידי השלטון, עושה עבורו, הגיע אבא שלו, ישחזי לי בחלמי, התגלה לו בחלום, ויובו אמר לי, והוא אמר לו, מייקו, דמיטרח, כמשמע יוקו לי, היי, מי, איקו, האם יש מישהו שיתריע, מטריח את הקדוש ברוך הוא כל כך, להוריד גשמים שלא בזמנם? אז לכאורה יש פה מקום לעמוד על הלשון, מה זה כולי היי? יש מקום להגיד שעצם הורדת הגשם הייתה דרישה אולטימטיבית מהשלטון. או אתה מוריד גשם, או מטפלים בך באשמת הריגה. אז לרוב לא היה ברירה, לא יכל לבחור נס אחר. אבל הלושן, שירד כל כך הרבה גשם עד השופוך מרזבי דמחוי זו לדיקלס, את הכולי היי, זה לא היו צריכים בשביל להרגיע. את השליט, להראות לו שלא יתחיל עם רובה, יכלו לו להסתפק גם במטר פחות מכך. ועל זה בא לו אבא שלו, אבא של רובה, ואומר לו, כולי היי! כלומר שרובה ביקש גשם גשם. וזה היה מיותר. או, שמה, אף על פי שהשליט ביקש הוכחת גשמים, רובה יכל לבקש מהקדוש ברוך הוא נס אחר שיציל אותו מהשלטון. לא כל קפריזה שהשלטון אמר ברגע הראשון, רובה חייב למלא. אפשר לפתוח במסע ומתן, אפשר לבקש מהקדוש ברוך הוא נס אחר שהשליט יעזוב אותו. השליט יכול לעזוב אותו כי הוא יחלום מחר בלילה חלומות מפחידים, וכל האנשים שהם גיבורים, הם לא מאמינים כי יכול בקדוש ברוך הוא, וכל מיני שטויות הם מפחדים. אז כדי שהוא יעזוב אותו, יש בעיה? אז רובה, עם מכוח תפילוסוי, לא היה צריך לעשות את השטויות שהוא רוצה. אומר לי, אמר לו אבא שלו, שולי דוכתיך, אל תישן באותו מקום שאתה רגיל לישון, אל תשכב במיטוסכו הלילה. שולי דוכתי, החליף מקום, ולמוחר אשכחי, הוא מצא את המיטה שלו, דמירשם פוריו. מירשם, יש סימונים, פוריו במיטתו בסכינה. המיטה שלו הייתה חרוצה בסכינים, כלומר, הייתה מתקפת סכינים על המיטה שלו, אומר רשי, שרצו שדים להורגו, וחתכו את מיטתו. אז פה יש מקום להתבונן. אם נגזר עליו מוות עבור שהוא התריח חולילה, נגזר עליו חולילה מוות בגלל שהוא התריח כלפי ישמעיו,
אז מה, מלאך המוות לא יודע כתובת? אפשר לברוח ממלאך המוות? להגיד לו, בן אדם, תחליף כתובת? שלמה המלך ניסה להבריח את שני העבדים שלו למקום שמלאך המוות לא שולט, התברר ששם הוא חיכה להם, בדלת של אותו מקום. שערי לוז. אז מה, אפשר לברוח ממלאך המוות? את צריך לומר שלא. חוי נמלך השם סוביב לי ראיוב ויחלצם. כל צדיק, כל איש מישראל שעושה מצווה מוקף במלוכים ששומרים עליו כל הזמן, על חסכמה וכמה רובה שהיה עליו חגורויס חגורויס של מלך השם לשומר מפני המזיקים. וכמה מבואר בגמורה שהמזיקים מתקנים בתלמיד החכומים, דווקא בתלמידי חכומים, באנשים עם הצלחה, מזיקים מתקנים, מצלחה רוחנית. תלמידי חכומים צריכים שמירה יותר משאר בני אדם. ברגע שהיה, שרובי עשה משהו שלא בסדר, שיר שכתוב בגמרא, אז החוימה ששמירו נחלשה בלילה, שזה הזמן של המזיקים. אומר לו אבא שלו, המזיקים שמתקנים תמיד בתלמידי חכומים ינצלו את ההזדמנות. המזיקים הללו הם לא שלוחים של הקדוש ברוך הוא לאורגוי, אלא הם מזיקים. אז המזיקים ידעו איפה הוא תמיד רגיל, אז לשם שלחו אותם. בקציר הסוימר מבואר שאבא של רובה, שהוא בא אליו מהשמיים, אז הוא ידע שהשר הממונה על השיידים רוצה לעשות את זה, ונתן הוראה לטפל הלילה במיטה של רובה. ומילא אם הוא ישן במיטה אחרת, אז הוא ינצל, כי זה לא היה גזרה משמיים, אלא השיידים שהחליטו לטפל במיטה שנמצאת במקום פלויני, תעבור מיטה. אומר רשי, ואינו דאמרינן בשחית הסחולין, שחית הסחולין הכוונה מסכת חולין, בפרק הזרוע ועל חויים. יש שם הגמרא, היה מעשה עם רובה ועוד חכם, והחכם חלם בלילה פסוק לרעתו. אז הוא נבהל, למה? בגלל שביום הקודם הגיע לשני התלמיד החכומים, לרובה ולאותו חוכום, הגיע מעשה. רובה שמח על פסק מסוים, ואותו חכם לא רצה לסמוך. בלילה הוא חולם שמקרים לו פסוק נגדו, אז הוא חשב שזה בגלל כבודו של אותו חכם שהוא סירב לשמוע בקולו, סירב לעשות את הפסק. אז הוא הלך לאותו חכם, ביקש מחילה. אמר לו אותו חכם, לא, המקרה שלכם דומה למה שאני אמרתי, אבל הוא שונה. במקרה הזה אני מודה שאתה נהגת נכון, לא היית צריך, הפסק שלי לא נוהג במקרה כזה. אז הוא אומר לו, אני אגיד לך את האמת, אני לא מגיע אליך סתם. אני מגיע אליך כי חלמתי בלילה חלום, היה כך וכך היה מעשה. רוב עיני כמו הפסק שלך ואני סירבתי, ואני חלמתי פסוק שאומרים לי דברים רעים. אז חשבתי זה בגלל שאני לא נהגתי כמותך. אם אתה אומר שכן כמותך, אז למה יקריאו לי כזה פסוק? אז הוא אמר לו, זה לא עליך, הפסוק הוא על רובה. שואל את הגמרא ולקריאו לרובה, אם רובה לא בסדר, שיגידו את זה לרובה. אומר, עונה הגמרא, רובה נזוף היה. רובה לא קיבל את ההודעה הזאת על ידי החלום. שהוא לא נהג בסדר, כי הוא היה נזוף, אומר רשי. ולא מצינו לו נזיפה בכל השס. כל השס, אומר רשי, לא מצאנו שרובה. כל השס, רובה הלכה כמותו, ורובה ורובה ורובה, המרכז של חכמי ישראל, בדוי רואים. ולא מצאנו לו נזיפה בכל השס. אז מה הגמרא בחולין אומרת שרובה היה נזוף? אלא בזה המעשה. פה כתוב שביקש הגשמים בתמוז שלא לצורך. שבא שלו אמר לו, לא טוב הדבר. והוא החליף מיטה, ואכן במיטה המקורית שלו נמצאו סימני תקיפת שידים. זה הזמן שהוא היה נזוף, ולכן באותו זמן לא יקריאו לו את הפסוק שהיה עליו תלונה. כך אומר רשי פה. הרשי בתניס כידוע יש אמור שהוא לא ממש רשי. הרשי בחולין מוסיף שלי נראה נוזוף משומעי מייסה. הרי מדובר בהלכה מסוימת שרובה נהג על פי פסק, בזמן שהפסק הזה לא דמה בדיוק לנידון. אומר רשי, על כך, כשרצו להודיע שהרובה לא צדק, לא הודיעו את זה לרובה עצמו,
כי היה טענה למה הוא התנהג כמו שהוא התנהג. אז לא בגלל המעשה של פה הוא היה נזוף, כי פה משמע שהוא היה נזוף רק לאותו לילה. אז ממילא אומר רש"י, נזוף הכוונה היא שהיות שעליו הייתה התלונה, אז לכן לא הוא קיבל את השדר. מה שאלת? שדים יכולים להזיק, כתוב ששדים יכולים להזיק. אז הסברנו את זה בהרחבה, שתמיד השדים מתקנים בתלמידי חכמים, תלמידי חכמים צריכים שמירה, וברגע שהוא לא היה שמירה עליו כמו שצריך, אז הם יכלו להזיק אותו. שבור מלכה זה השם הכללי, כמו פרעונים, זה השם שהיה לשליט הפרסי, כך קראו לשליט השליטים הפרסים, כמו שכתוב ראש ממשולה. אתה יכול להגיד ראש ממשולה הוא טוב, הוא רע? תלוי. נכון. אומרת הגמרא על רב פופה גוזר תעניס, הפופה גזר תעניס ולא עשו מיטר ולא הגיע גשם, חולה שלי ב... אז הוא הרגיש חולשה בלב, שורף, פינחו דדייסו, אז הוא שתה, צלוחית דדייסה, לא היה לו כך לעמוד ולהתפלל, אז הוא אכל משהו, הוא בואי רחמי, הוא ביקש רחמים ולא עשו מיטרה, ולא עזר, גם לא בא. אומר לרב נחמן, בר שפזתי, בן אכסנייתי, יש גרסה, בר שפרתי, שזה שם אמו של רב פופה, אישורף מר פינחו אחריתי, אם כבודה היה אוכל עוד צלחת אחד לפני התפילה, פינחו אחריתי דדייסו עושו מיטרה. כאילו אמר לו, מה אתה לפני התפילה אוכל צלוחית דייסה ואחרי זה אתה מתפלא שלא מגיע גשם? כתוב ברבי ינקי ועמדין שהוא אמר לו את זה כדי לצייר או איסוי, כי כפי שראינו שכל הפעמים אחרי הגדולים הצטערו, אחרי שהגדולים הצטערו וחלש דעתם, או אז הגיע הגשם. אבל זה צריך עיון, כי בגמרא מבואר ששטן הוא פנינה, לשם שמיים התכוונו, פנינה שציירה את חנה, וכי עשתה צערתה רב כעס בעבור הרימה, אבל בסוף היה עד הכרה ילדה שיבה ורבת בנים אומללה. אז פנינה הפסיד את הילדים של הרחמנה לצלן בגלל המצווה הזאת. בכל אופן, כך הוא אמר לו, איך סיפו התבייש וכל הפשדייתי ועושו מיטרו. המהלך היה צודק. מספר את הגמרא, רב חנינא בן דויסו, רב חנינא בן דויסו. מי? תודה רבה. הבחנין לבן דויסו אבי קוזיל באורחו, הבחנין לבן דויסו היה תנה. עד עכשיו דיברנו על המוראים, עכשיו הגמרא חוזרת לדבר על הבחנין לבן דויסו שהיה תנה. אבי קוזיל באורחי, הלך בדרך, אוסו מיטרי, הגיע גשם, אמר לפניו ריבונו של עולם, כל העולם כולו בנחת, וחנינו בצער, פסק מיטרו כמותו לבייסי, הגיע הביתה, אמר לפניו, ריבונו של עולם, כל העולם כולו בצער שאין גשם, וחנינו בנחס, עושו מיטרו. אמר רבי יוסף, אמר רבי יוסף על המעשה הזה, ישר כוח, תודה רבה. מה יעניין להצלוסו, מה עזרה לו התפילה דקוין גודל, לגבר רבי חנינו בן דויסו, התפילה של חנינו של הכהן הגדול, לא עזרה לרב חנינו בן דויסו. בזמן רב חנינא בן דויסו עוד היה מקדש קיים. דתנן היה הכהן גדול מתפלל תפילה קצרה בבית החיצון.
הכוונה היא בהיכול, אחרי שהוא היה יוצא מקודש הקודשים. מה עם מצלה, מה הוא מתפלל רבין ברעדה ורובה ברעדה, שני אחים. דאמר תרווי משמיד רב יהודה, ירוץ למפניך השם אלוהי, כינו שתי השון הזו כשומו ושכונה, שכונה זה בלי גשם. שעוד הגמרא שכונה מעל יתאי, הוא ביקש שהשנה תהיה יבשה, זה מעלה אדרה בקריאות ההיא, אלא הנוסח המדויק, אם שכונה תהיה גשומה, אפילו אם נגזר שהשנה תהיה שכונה תהיה גשומה ותלולה, וגם שהטל יהיה כמו שצריך, ועל יקונס לפונך או תפילה סוי עברי דרוכים, תפילת עובר דרכים, הולכים בדרך יורד גשם, אומרים בנו של עולם שהגשם יפסיק, אי אפשר ככה. אז מה העזרה בת קול? כך אומר רב יוסף, מה עזר תפילתו כשכהן גדול לאנשים כמו רב חנינא בן דויסא? לא עזר. למה באמת לא עזר? אז יש אומרים שהפשט הוא ככה, כפי שכבר הסברנו, לבקש הקדוש ברוך הוא שיפסיק לתת גשם, אם התפילה מתקבלת לא חייב להיות שאחרי זה הוא יחזיר לך את הגשם. אדם יכול לבקש להפסיק את השפע, השפע ייפסק, לא חייב להיות שהשפע יחזור. אומר הכהן גדול, אם הקדוש ברוך הוא כבר החליט להוריד גשם ויבוא לפניו עכשיו תפילת עוברי דרכים להפסיק את הגשם, אז אותו מידת רחמים שמורידה גשם תפסיק את הגשם, אבל לא חייב להיות אחר כך הם יזכו שוב באותו שפע. אומר כהן גדול, יש שפע, לא מפסיקים שפע, מעין מה שראינו בגמרא מקודם, שלא מתפללים על רוב תויבו, לא מפסיקים שפע. הסבר אחד, זה ההסבר שלכן לא, אבל רב חנינא בן דויסא שיכול לבוא להגיד ריבונו של עולם כל העולם כולו בצער וחנינא בנחת ויורד גשם, אז רב חנינא בן דויסא אין בעיה, יוכל ריבונו של עולם, עכשיו מפסיקים גשם, סוגרים הברז, אחר כך פותחים הברז. רב חנינא בן דויסא אין בעיה להגיד לריבונו של עולם שיוריד גשם. מי שיכול להגיד לריבונו של עולם ירד גשם, הוא יכול להגיד לריבונו של עולם גם מספיק גשם, אין את החשש. עוד הסבר יש, אל יכנסו לפניך תפילת עוברי דרכים, הכוונה היא כל העולם צריכים מים, גם אותם עוברי דרכים הם הרי צריכים מים בסופו של דבר, אלא כרגע מצוקה רגעית, כמה אנשים סובלים מהגשם באותו רגע ביחס לכל העולם שצריכים, אין שום יחס. לכן אומר הכהן גול, רבינו של עולם, כולם צריכים גשם, אפילו שיש כמה אנשים שעכשיו מתפללים שזה יפסיק, לא, אל תקבל את התפילה. אבל רב חנינא בן דויסא, שהגמרא אומרת או שתי שורות, שכל העולם כולו ניזון בשביל חנינא בני, כל העולם כולו ניזון בשביל חנינא בני, אז כל הגשם מגיע לעולם בשביל מי? בשביל רב חנינא. הולך רב חנינא בדרך ואומר, ריבונו של עולם, אני עכשיו לא צריך גשם, אני לא צריך גשם. אז תמיד השיקול הוא הולכי דרכים מול כל העולם, אבל אם הולך דרכים הוא זה שבזכותו מגיע הגשם, אז הוא אומר עכשיו אני לא רוצה אותו. עומדים על כך, מה זה העניין העוצמתי של תפילת עוברי דרכים, עד כדי כך שאנו צריכים שהכהן הגדול ביום הכיפורים יעמוד כולם בלחץ, יוצא מבית קודשי הקודשים או לא יוצא, חי או מת, בלחץ אויום ונוירו, כל הכהנים ואום שעומדים בעזרה, הכהן הגדול נכנס לבית קודשי הקודשים, הוא לא יוצא, פחד ואימה, יוצא או לא יוצא, כל שנייה נצח, רוץ, צא מיד, לא, הוא עוצר ומתפלל תפילה, מה הוא מתפלל? גשם, שלא תפילת עורכי דרכים לא תקלקל את העסק. ובגמרא מבואר שהיה כהן גדול אחד שהאריך קצת בתפילתו, הם כבר חשבו שהוא מת, התחילו להיכנס להוציא אותו, ואז הוא בא לקראתם, אמרו לו אל תעשה ככה פעם הבאה, אי אפשר. אז ברגע הלחוץ ביותר שיש בבית המקדש, הכהן גדול נעמד, שלא ייכנסו לפניך תפילת עורכי דרכים, מה יש? אבל אומרים, תפילה של עורכי דרכים כשיש גשם היא תפילה הכי אמיתית שיש לאדם. אדם הולך בדרך, אין גג, אין כלום, ויש גשם. מי יכול לעזור לו? פה האמונה זועקת מכל רמח איבריו ושסה גידיו, ריבוי לשלו אילום,
בבקשה, תעשה לי רגע הפסוקה בגשם עד שאני מגיע. התפילה אמיתית, תפילה עם שיא האמונה. פה בן אדם לא אומר רפואינו וחושב על הפרופסור, הוא לא אומר ברוך עלינו וחושב על הבוס שיגדיל לו את המשכורת, שיוסיף לו איזה בונוס. שהוא אומר, ריבונו שלו, למספיק גשם, יש כתובת אחת ויחידה ובלעדית, בלי שום גורם זר. כזאת תפילה עוצמתית, יכול רק כהן גדול בקודש הקודשים, בחוץ, באיכול, בשיא של הרגע, לבקש רחמים. ריבונו שלו, למתפללים, עוצמה של תפילה עצומה ונוראה. אבל ריבונו של עולם, זה לא דרכו של עולם, אי אפשר להחריב את העולם, כי בכל רגע נתון יהיה גם הולכי דרוכים, ועם כל הולכי דרוכים תפילתם תתקבל, לא יהיו גשמים בעולם, והרי גשמים חייבים להיות בעולם. לפי כך עומד הכהן הגדול בהיכול, ואומר ריבונו של עולם, אי אפשר. אבל מפה אנחנו רואים את ההבדל בין תפילה לתפילה. עוברי דרכים! שהם יודעים, אדם שנמצא בשטח, מי שפעם נקילה אפילו בתוך עיר, במקום פתוח ויורד גשם, אין מה לעשות. הם מטריה ואין שום דבר לו, הוא יודע שעד שהוא מגיע 300 מטר למחסה הקרוב, הוא מגיע רטוב. מי יכול למנוע את זה? רק הריבונו של עולם. תפילה אמיתית, מה הגדול כוחה של תפילה אמיתית? אבך חברי דרוב ומסיים משמי דרב יהודה, שהוסיף עוד שתי שורות, לא יעדה, עוד שורה, לא יעדה, לא יעבור. אביד שולטן עושה שליטות מדבית יהודה, כלומר לא תתבטל השלטון שיש לעם ישראל במלכוס ביז דוד. כי כידוע שכתוב לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו, גם אחר חורבן הבית, בגלות בבבל קיבלו אנשי משפחת המלוכה זכויות שלטון אוטונומי לעם ישראל, וזה הריש גלות האנשים משבט יהודו שלא היו תלמידי חכמים, אבל הם היו שליטים, לא יסור שבט מיהודה, נשאר להם שליטות של שבט ומחוקק מבין רגליו, שנשיאות בארץ ישראל התורנית נשארה בידי זרע ביז דוד. גם מבואר בגמורי, אין כאן מוקים לאריך, הזמן מתקצר, אבל הכהן גדול נעמד להתפלל על כך, ולעל יהיו עמך ישראל צריכים להתפרנס זה מזה ולא לעם אחר. מה זה זה מזה ולא לעם אחר? אז ממי כן? לא מיהודים ולא מגויים, אז מאיפה יבוא הפרנסה? יגדל להם בחצר כסף? צריך לומר, הכוונה היא לא להתפרנס, הכוונה היא דרך צדוקה, שלא יצטרכו לקבל צדוקה, לא זה מזה ולא מהמחר. אבל שיהיה להם מצב כלכלי, מצב כלכלי הוא ייתכן שהוא דורש קשרי מסחר. ארוך אתו אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדורי. אומר רב יהודה, אומר רב כל יוים ויוים, באז כל יוי צס ויוי מרס, כל אילום כולו ניזוין של חנינו בני, חנינה בני דיוי בקו חרובין, מרב שבוס לרב שבס, כולל שבת. הוא מקבל קו לכבוד שבס, נשאר לו לכל השבוע. היו בעלי דקדוק שרצו לדייק, מה זה בכל יום ויום? בס כל יום צס. כל יום ביום. גם היום יוצאת בת קול ואומרת, כל העולם ניזון בשביל חנינו בני. וחנינו כבר נפטר. האם הכוונה היא, שמו איש רבינו, כשתוב ששלוש עשורים, כשהם נפטרו, פסק האמן שהיה בזכותם. אז מה יש? נדמה לי שרבי ינקב עמדין מביא, שהיו בעלי דקדוק שרצו להוכיח מכאן שהמילה יוצאת זה לא שנעובר. בעלי דקדוק כשהם רואים גמרא
כידוע שכל אחד רואה משהו קשור אליו. נכנסים 10 אנשים לבית המדרש. זה שהמקצוע שלו נגר, מסתכל על הריהוט. זה שמבין בחשמל, מיד מסתכל על המערכת חשמל. זה שהתוירם, מיד מסתכל על ארון קודש, אם יש פה מקום להכניס עוד ספר תירה, אוזלי זה מלא. התלמיד חוכם מסתכל על האויצר ספורים, אויצר ספורים יפה. וכל אחד ואחד מסתכל על מה שמדבר אליו. זה מסתכל על כך, זה מסתכל על הריצוף. כל אחד מסתכל על מה שמדבר אליו. יש כאילו אנשים לומדים גמרא כזאת, במקום לשבת ולפקוד בכל יום ויום, אז כל יועצס ומרס, כל העולם, כולו אליזם שחנינו בני, וחנינו בני די יוי בקו חרובים. היה להם פה ראיה שיועצס זה לא שן עובר. טוב, ראיה. אבל למה זה אנחנו סבורים שראיה קצת קלושה? כי אותו רב חנינה, כמו שהוא היה בדוי רוי, כך בכל דוי ודוי רש את הרב חנינה שלו. וכל יום ויום יוצאת בעוד כל ואומרת, העולם ניזון בשביל לא עמדי תוירו, בשביל צדיק פלויני. חנינו בני די בקו חרוב. אז כל השפע שיש בעולם, עם המצב הכלכלי באמריקה, איתן, ומשחררים הרבה כסף לכל מיני מדינות חסות, אחת המדינות שנמצאת במקום של ארץ ישראל, והם יש להם קצת הרבה כסף, אז כמה פירורים הם זורקים ללא מדעתרה, תוך כדי צעקת גנובים, הם קיבלו את הכסף, אתם יודעים מאיפה, מאמריקו. אבל אם הם מחלקים את זה לכל התושבים, אז יש חלק מהתושבים שהם גנובים. מאיפה מגיע הכסף הזה? מלומדי התורה. כל העולם כולו ניזון בשביל חנינו בני. הוא יושב אוכל קו חרובים וכולם אומרים לו, לך לעבוד רב חנינה, לך תעבוד, יהיה לך פרנוסה. אני, בגלל שאני לומד, אתה לך, יש לך בכלל פרנוסה. אחרת אתה מחר לא מקבל המשכורת. המדינה תפסיק להדפיס כסף, לא יהיה. אז כל אוי לא מכיר לו איניזם בשביל חנינו בני. הרב לוינשטיין יש לו איזה דרשה חצי שעה, מסביר איך זה הולך. אבל בגמרא זה כתוב בגמרא. אב רגילו דביסו, הייתה רגילה אשתו למי חמו תנורה, לחמם תנור בכל מלא דשבתא. פשוט הזמן שזה מאוד מאוחר, לחמם תנור כל ערב שבת. למה? כי לא היה לו לחם. אז למה הייתה מחוממת את התנור כל ערב שבת? שג'ואה, אקטרתה, זורקת דבר שמעלה הרבה עשן, משום כיסופה, כי כל השכנות, כל התנורים, כל הערובות עובדות במלוא התפוקה בערב שבס, ותנור אחד שובט, זה צועק, פה אין אוכל. הייתה מתביישת, הייתה מכניסה שם עיצים, עיצים כנראה לא היה חסר בחרובים שם, הכניס העצים שיהיה הרבה עשן, הרבה עשן, שברוך השם רב חנינה מסודר. אבל אבא לא הייתה לה אח שיבה ואתה בישתה, שכנה רעה. ושכנה רעה, קודם כל היא יודעת מה קורה. אז זה יכול להיות גם שכנה טובה. אבל היא דוחפת את האף בפנים. אומר מיכדי, הרי ידענו דלס לו ולא מידי, אני יודע שאין להם שום דבר. מהי כולי? מה זה פה? כל שבוע, כל שבוע. הרי אני לא, במקולת אין להם כרטיס. וחלב הם לא קונים במחלבה, וביצים לא קונים פה, ומאיפה פתאום מגיע? היא חייבת לברר את העניין, אז לה וטורפה בובו, הולכת לדפוק על הדלת. איי ואי ואי, והאישה שבחנינה בן דויסו מכירה אותה, והיא יודעת, את הדפיקות האלו, יודעת, את הדפיקות האלו, גם אם לא פותחים להם, הם פותחים לבד את הדלת. זה לא עוזר לו לפתוח לה. איי, יחשפה זה התביישה, ואיילה לינדרונה, היא נכנסה לחדר, והיא סבית לו, היא בינתיים היא, השכנה בינתיים, פולשת לדירה, ורואה שהתנור, היא סבית לניסת אחז, היא רואה לתנור מלא לחמו, היא רואה תנור מלא לחם ועגנו, וכערה מלא לישו, מלא בצק. זאת אומרת, השכנה הזאת היא יודעת שצרב חנינו בן דויסו יכול להיות ניסים. אם הייתה רק רואה תנור מלא לחם, זה לא היה מספיק לה, הייתה אומרת, בטח זה ניסים. ברגע שראתה קערה מלא בצק, אז גם זאת התבלבלה, הייתה בטוחה שזה על באמת. אחרת מה היו צריכים לעשות פה גם קערה מלא בצק? יכול להיות שכבר עושים נס, אז עושים נס גדול אולי, אבל יש גם מקום שזה היה כדי להרגיע אותה, אז היא צועקת, מתחילה לצעוק, זאת הפולשנית הזאת בלא רשות, לא מתביישת לצעוק, אמרה לו, פלניטה, פלניטה,
היא צועקת לה, שוכן פלויניס, פלויניס. היא צועקת לה שכן לאישה שרבחנים במדוי, איסה מסו, תביא מיד מרדה, דקוחו רכלך, הלחם שלך הולך להישרף. אמרו לה, אפנו לאוכי איילי, אני הלכתי להביא מרדה, מה את צועקת? מה את צועקת? אומרת הגמורת טעונה, אפילו אובי מרדה נכנסו. היא באמת הלכה להביא מרדה, היא נכנסה לחדר ואמרה, אם הייתי כנס, אז יהיה לחמים, את צריך מרדה, הולכת מחזיקה את המרדה, אם היא לא תיכנס, יישאר חרובים, אבל אם היא תיכנס, יהיה מרדה. איי, אפילו אובי מרדה נכנסו, לפי משפני שמלומדת בניסים או איסום, הייתה מלומדת בניסים, פחד בכבודים. היום אמרו לוי, אמרו לי, היא אמרה לו, אמרו לי דביסו, היא אומרת רב חנין בן דויסו, עד מתי נזם להצטער כולי, כמה אפשר לסבור, לומר לו, מה נביד, מה נעשה, אמרה לו, בואי רחמה, תבקש רחמים דינית ולוך מידי, יתנו לך משהו, ויש פה גרסה, שיוסיפה מטוב, מטיבותה דגניזו לצדיק אלי, ילמוד דאוסי, העולם, אתה בעולם הזה קו חרובים, בעולם הבא אתה מיליונר, משהו שיתנו לך פה. בוא רחמה, איי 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 איי, בוא רחמה, איזו ביקש רחמים, יוצא כמין פיסס יד ויאבו לאחד קרו דה פסורו דה דאבו. נתנו לו רגל של שולחן מזהב, רגל מוזה זהב, רגל זהב של שולחן. חזיו בחלמו, אז היא ראתה בחלום, ככה יש גרסה. עתיד די צדיקי, כל הצדיקים דאח לי אבסור עוד דאב, או כולם אוכלים על שולחן זהב דיס לטסקרי, שלוש רגליים. ויהיו, ככה היא רואה את בעלה, שהיא אוכלת אבסוירו דטרי קרי. ככה היא ראתה, או שזה הוא ראה בחלום. יש פה שתי גרסאות, אם הוא חלם או היא חלמה. אומרו לי, אומרו לי, הוא אמר לו, אני יכול לך דמיכל, את מרוצה של העולם הבא, דמיכל אחלה, כולי אלמה, כולם יוכלו לבשור את דמישלם, שולחן שלם וענון לבשור את דמיכסר. אמרו לי, מה נעביד, אז מה נעשה? בואי רחמה, דנשקלינו מנוח. אולי תבקש רחמים שיקחו את זה חזרה, בואי רחמה ושקלו. אז לקחו את זה, וטונה גדול היה נס אחרון יותר מן הראשון. דגמירה, מסורת ביד החכמים דמי אביווה. אפשר להפסיד את אוי לא מה באפשר, אבל מי ישקל לא ישקלי. מי שמחר את אוי לא מה בשלו, לא כל כך מהר לוקחים חזרה. אחד באיש ים שאין, בין השמשות אחד, ערב שבת קודש בין השמשות, אבשים רב חנינא בן דויסו חזה לברטה, רואה את ביתו דאפס הציבו, רואה את ביתו עצובה, אמר לה, ביתי עמה יציב אסלמת עצובה. אמרו לי, כלי של חומץ נתחלף לי בכלי של שמן, והדלקתי מנור לשבת, שמתי בנר של שמן חומץ, קצת שמן נשאר, הנר דולק, אני רואה פתאום עכשיו בין השמשות, כבר אי אפשר להחליף, אני רואה ששמתי חומץ ולא שמן. אומר לו, ביתי, מה יכפס לך? מי שאומר לה שמן וידלוק, היא אומר לה חומץ וידלוק, תנה היה הולך ודולק כל היום כולו יציבי מנור להבדלה. שוב אנחנו רואים שכשיש נס, אז הנס הוא לא מוגבל. שמן צריך לדלוק לפי כמה ששמו אותו. כשחומץ דולק זה מעל דרך הטבע, הוא יכול לדלוק בלי גבול. הבן יהודה אומר שגם כשעושים ניסים, הניסים צריכים להיות מוסווים בדרך הטבע. כי ככה דרך השפועס, הרודס הניסים. הבחנינו בן דויסו, ששורש נשמוסו היה, אומר שם השם כזה וכזה, שזה מעל דרך הטבע, אז הוא יכל לעשות ניסים מעל הטבע. לכן הניסים שלו היו כולם, כמו שנראה בהמשך, הוא עשה ניסים, הוא לא... כל הניסים של רבנינו בן דויסו, כפי שהגמרא עכשיו תביא שורה שלמה של ניסים, זה ניסים לא טבעיים. וכך הוא מסביר גם, ארביסי דמניוקרס, שהבן שלו אמר לתנה, תוציא פירות, אז הוא סבר שהבן שלו אסור לו להשתמש בשם של עשיית ניסים בפרסיה. אז יש לעשות מופתים מוסווים, פחות או יותר. אבל לעשות מופתים נגד הטבע,
זה גם בעלי המופתים לא יכולים לעשות, רק חכמים מסוימים לפי שורש הנשמה. שפת הגמרא בחנין בנדוי שרב, אולי הנוכי זה היה לו איזה אימום בולי, אמרו לו השכנים כמו מפסדון, הם גורמות לנו נזקים, כמו מפסדון איזוך. אומר, הוא ידע שזה לא נכון, הוא ידע שזה השמצה זולה, הוא ידע שמנצלים את העובדה שהוא לא יוצא עם העיזים למירה, אלא העיזים הולכים לבד. העיזים של בחנין בן דויס הולכים לבד, הם לא עושים נזק לאף שום יהודי. אבל השכנים הרעים מנצלים את בחנין בן דויס או הצדיק, שהוא לא יוצא למירה. והם אומרים לו, רבי, אתה יושב ולומד, אתה יודע מה העיזים שלך עושים? נירון הירועס. הוא יודע שהם משקרים. הוא לא היה צריך להתייחס אליהם. המשום, הייתם נקיים, הוא רצה להראות להם שיפסיקו לטפול שקרים על הבחנין בן דויס. הוא אמר, איקו מפסדון, כל הבעיה הייתה פה שהם הפיצו שם רע. כאילו הבחנין בן דויס בצדקותו עוזב את העיזים שלו והם עושים צרות. כל הצרות מגיעות מצדיקים. הבחנין בן דויס ראה צורך לנפץ את הפצת השקרים הללו על ידי אותם רשויים, ואמר ככה, איקו מפסדון, אם עושים בעיות נכלינו דובה, שלא יחזרו שהדובים יאכלו. כנראה שדובים היו נפוצים באותו מקום בארץ ישראל מדובר פה. ואילוי, כל חודד וחודד תיס לאורת הדובו, כל עז תביא בערב דוב בקרניו, זה יהיה מעשה רב רושם שיהיה בו כך כדי לנפץ את כל הלילות הרשאיות. לאורתו בערב הישה כל אחד ואחד הדובה בקרניו. וצריך להיות, הדובים האלו היו מתים. אז לא רק שהדובים לא תרבו את העיזים, אלא העיזים עוד הרגו את הדובים. כי אם הדובים היו חיים, אז אחרי שתתאר לך שעדר דובים יוצא לטייל לשוטט בעיר חמון אל אצלן, זה יעשה נזק קצת יותר מהנזק שהעיזים עושות. עוד מעשה, האישי בבית שכנה דקובניו ביתה בנתה בית ולא מותו קשור, היה לה טעות בתכנון, הקורות לא הגיעו לקירות של הבית, הביאו קורות, בנו קירות, בסוף התברר שהקירות יותר רחבות, הקורות לא משפיק ארוכות. אז אלי כמי אומרו לי, בניתי ביתי ולא קמתו קשורו, הקורות לא משפיק ארוכות. אז מה אנחנו היינו אומרים? תחזרי למנדל, תקני חדשות יותר ארוכות. לכן למחסן העצים. אבל רב חנינא בן דויס יש לו שיטות אחרות. ייתכן שהייתה נזקקת, עניו, במר ליבו היא הולכת לרב. אומר לו, מה שמוך? אמרו לו, איקו. אמר, איקו, נמתו קשורייך, שהקורות של איקו יסתדרו. טוב, הגיעו עד שיצאו, אמר לכאן ואמר לכאן. הדרבה, שהנס יהיה בולט. כפי שאמרנו, שרק רב חנינא בן דויס ישתמש בנס בולט דווקא. ויש אומרים, סניפים מסעום. זאת אומרת, הנס היה יותר גדול, נדבקו, לא שהקורות נהיו ארוכות, אלא נדבק עוד קרש ועוד קרש ועוד קרש, עד שפתאום זה נהיה ארוך. תניה פלימו אומר, אני ראיתי אותו הבית, והיו קורותיו יוצאות אמר לכאן ואמר לכאן, ואמרו לי, בית זה שקירה רב חנינא בן דויס בתפילוסוי. שואלת הגמרא, רב חנינא בן דויס, מי חונב לו איזים, מאיפה רב חנינא בן דויס היה איזים, נהיה ו... אתה אומר שבן אדם הזה היה לו קו חרובים מערב שבת לערב שבת. אבל אם היה לו עיזים, לפחות כוס חלב היה לו. חוץ מזה, עדר עיזים, כבר אפשר להתעשר. ואוי, דמרו חכמים, אין מגדלין בימודק ובארץ ישראל. יש באמת כאלו שאינם גורסים גרסה זו. הגאון מווילנה מוחק את הקושיות. הוא מביא מעשה. אבל את הקושיות שהגמרא מקשה הוא מוחק. ויש פה עוד גרסאות שמוחקות את זה. כי הגמרא בעצם, שהוא עני, הגמרא עונה מאיפה היה לו עיזים. אבל הקושייה איך הוא גידל עיזים בארץ ישראל, לכאורה הגמרא לא עונה. מה תגיד בגלל שזה היה של מצווה? עוד מעט נראה. אומר הפינחוס מעשה ועבר אדם אחד על פתח ביתו והניח שם תרנגולים. מצאתן אשתו של רב חנינא בן דויס ואומר לה, אל תאכלי מביציהן. והרבו ביצים ותרנגולים והיו מצערים אותם, אחרם לקנה בדמי מיזים.
פעם אחת עבר אותו אדם שעבדו ממנה תרנגולים ואמר לחברו סייעתא דשמיא, שבדיוק כשהוא עובר פה הוא נזכר והוא אומר בקול, ובדיוק רב חנינא בן דויסא שומע ואמר לחברו, בכאן הנחתי התרנגולים שלי, פעם פעם עברתי פה והיה תרנגולים. שם רב חנינא אמר לו, יש לך בן סימן? אמר לו, הן נתן לו סימן, סימן ונתן לו את האיזין. ואין אין איזין דאי סודובי בקרניו, הם האיזים שהביאו את הדובים בקרניים שלהם. זאת אומרת, בכך מתיישבת הקושיה מאיפה היה לו איזים. אבל השאלה, למה הוא גידל את האיזים בארץ ישראל לא מתיישבת? אם נאמר, אומר השג הסריה, אומר השג הסריה, אומר השג הסריה, הוא אומר תשובה טובה, כסף לפרות עולה יותר. אומר השג הסריה, אי אפשר להגיד שזה בגלל עיזים של מצווה, של השבת עבדה, אז מותר לגדל אותם בארץ ישראל. כי הכלל הוא שהשומר עבדה לא צריך לעשות מה שבעל העבדה לא עושה. אז אם בעל העבדה אסור לו לגדל עיזים בארץ ישראל, גם שומר העבדה יהיה אסור לו לגדל עיזים בארץ ישראל. אז לכך הוא אומר, שכוח תסכל מצוות. גם הוא אומר השג הסריה, נדמה לי ראיתי שמביאים שכל האיסור לגדל כי העיזים מזיקות, הם אוכלות העיזים, הבאים מודקו, הם אוכלים כל דבר, הם מזיקים לנטיות של ארץ ישראל. העיזים של רב חנינא בן דויסא לא הזיקו, א', שנית כתוב שבחור שביאורים מותר לגדל במקומות הרחוקים מיישוב, איפה שאין מתאים מותר לגדל בהמה דקה. ולפי כך, ייתכן שרב חנינא בן דויסא היה במקום של חורשים, ובאמת הם לא הזיקו. מספר את זה. רבי אלעזר בן פדס דחיקה למילתא טובה, דחיקה למילתא טובה, היה במצב דחוק מאוד, עניות גדולה. עובד מילתא, עשה צריך לעשות הכזה אדם, ולא אבל למידי למיתם, לא היה לו מה לטעום, צריך לאכול קצת אחרי הכזה אדם. שוק על בורה דתומה, צלע של שום, שן שום, שדיה בפומה. שום כידוע משפיע קצת על דילול הדם, והוא היה כבר אחרי הכזת דם, אז חול השליבי, אז הוא נחלש, התעלף, ונים. עוזל רבון לשיולי בי, הלכו לראות מה שלמה, חזיו דקו בוכי, ראו אותו בוכה, וחייך, ראו אותו צוחק, ונופק צוציתה, דנורה מהפוטה, רואים שיצא ממצחו, יוצא ניצוץ של אש, ניצוץ של אש. כי יתאר, ויתעורר, אמרו לו, אם הייתה מקובוכיס וחייכת, מה קרה? אמר לו, דו יוסף ימי הקדוש ברוך הוא, יש דרגה ואני קרב עשה לא יקים לי טוב. כשאדם נמצא במצוקה, בצרה, קדוש ברוך הוא קרוב אליו, קרוב, קרוב, קרוב. ורב לוזור, ורב לוזור בן פדס, המוירו, רב לוזור בן פדס זה המוירו, רב לוזור בן שמוע זה טנה, רב לוזור בן פדס זה המוירו, הוא הנקרא מורה דארד ישראל, שהיה פה עסק גדול, היה עניות, רואים שרב לא חייב להיות עשיר, היה לו קרבס אלוהיקי מאוד גדולה, קרבס אלוהיקי מאוד גדולה, דו יוסף ימי הקודש ברוך הוא, והוא אמרי לי, שאלתי אותו עד מתי אצטר בי אלמו, אמר לו, אלעזר בני ניחו לך דאפכי לאלמו, אני אהפוך את העולם מראש ומתחילה, אפשר, אולי דמתיילדת בשייטה דמזויני, אולי תצליח. ולרבי יוחנן אל היה פה גרסה שונה, רבי יוחנן אל הגרסה היה יחריב את העולם, המסתבר שזה אותו עניין, להפוך ולהחריב. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, זה בחשבוינס, כל החשבוינס, אם עברו את העולם מההתחלה, ייתכן שהחשבון יצא ככה. אמרי לקמי, אמרתי לפניו, אם כן, כולה אי ואפשר, זה עוד סופק. אז המשכתי ושאלתי, אמרי לי, דחיית פי או דחיינה? אני כבר יותר חייתי, או רוב החיים לפניי, או רוב החיים מאחריי. אמר לי, דחייס, רוב החיים מאחריך. אמר לו, אז אמרי, אמרתי לו, אמרתי לקמי, אם כן לא בינה. אם רוב החיים כבר סבלתי,
אז בשביל לעשות את הכל, בשביל אולי עוד פעם לסבול, אני כבר מעדיף את יתרת החיים לסבול. אמר לי, אז אמר לי הקדוש ברוך הוא, זה סוג של קרבה כזאת, הכי בבעיה גרו, בשכר דה אמרת לו בעינה, שאתה אמרת, ביטרת, כאילו, יאיב נלוך לאלמה דיושי, אני אתן לך לעולם הבת ליסר נער וסה, 13 נערות דמי שכו הפרסמון, שמן הפרסמון דחיון, שמן הפרסמון נקי, טהור, שמן הפרסמון זה היה בזמנם, השיא של העינוג, זה מושל, הכל מושל, בעולמה בלא הפרסמון עם העניין, זה הנאות רוחניות, שהוא יהיה צלול כפרס ודיגלס, דמענקת בו, תצא מזה לזה, אמר לי כמי, האי ותולו, 13 זה הכל, אמר לי ולחברוך מה יבנו, ומה אני אתן לאחרים, את הכל לך, אמר לי, ואנו מגברו, דלש לבינו, אני ביקשתי ממישהו שחסר לו, אתה יכול לתת לי יותר ותיתן גם להם, אי מח יום באסקולטו הפוטוי, אז הוא נסע לו עם האצבע, ככה, מכה של חיבה על המצח. יש גרסה פה הפוטו וזה מצח, מסתם גם הפוטו היא זאת דבר. והוא אומר לי, לא זוברי, גירי בוך, גירי, כאילו נתתי לך, השלחתי בך, השלחתי בך חיצים, קלטתי בך, לחדבו באלמו, אומר לי כן. אז יש מצב שאדם, כמה שאדם יותר בצוק, בצרה, אמו אנכי בצרה, הקדוש ברוך הוא יותר קרוב אליו, לאדם גדול זה יכול להגיע להיות בדרגה של כביכול מדבר עם הקדוש ברוך הוא, דו שיח על המצב הקשה שלו. כזה דרגה של קרבת אלוקים אפשר להגיע. אז זה מה שהיה, הוא בכה, כשהם ראו אותו בוכה, זה היה כשהוא דיבר על המצב הקשה שלו. הוא חייך כשהקדוש ברוך הוא הבטיח לו 13 נערות הפרשמון, והניצוץ זה היה כביכול מה שהוא קיבל על המצח. רבי חומא בר חנינא גזרת ניס ולא עשה מיטרי. גזרת ניס ולא הגיע גשם. אמרו לי קושייה, והוא רבי יהושע בן לוי וגזרת ניס ולא עשה מיטרי. כשהוא עשה זה כן עזר, אמר לי, הוא ענו, אמר לי, יוי, יש לו כוח יותר ממני, זה אני, זה מה שאני יכול לעשות וזה מה שהוא יכול לעשות. אמרו לי, דניסה נבוא כולנו ונחוון דייטין, כולנו נתאמץ בתפילה. אפשר דתברי, אפשר ישברו ציבור הליבאיו, אולי ישבר הלב של הציבור ולא עושים מיטרה, שיבוא המטר בון רחמם ולא עושים מיטרה. אמר לו, אז אומר להם רבותיי, ניחו לכו שיבוא מטר בשבילנו, כולם בעד? אמרו להם, אמר רקיע רקיע, כסי פניך, רקיע רקיע אני רוצה עננים, לא יחסה. אמר כמה זין פני רקיע, כמה הם חצופים, שהם לא נכנעים מפני רצון הציבור, זה הכוח של ציבור, זה הכוח הציבור. יחסי ועושה מיטרי, אז באמת הגיע גשם. היה לו כוח לפעול את זה, רק הוא היה צריך שהציבור יהיה במצב מתאים. לוי גזר תענית ולא עושה מיטרי, אמר לפניו ריבונו של עולם. אז לוי בא בטענות. עלית על המורו עם איזו אמר תפילה נדירה, תפילה נדירה. עלית על המורו וישבתו, עלית וישבת במורו ונתן מרחם על בריאותי, על בניך. אתה כאילו עוזב, עוזב. עושה מיטר, הגיע באמת גשם, אבל איתלה, הוא נהיה צולע, הוא ניזוק מכך. שואלת הגמרא, זאת אומרת, הגמרא אמרה, לא זור לו, למה אני אתיח אדם דברים כלפי מעלה? לא לדבר בתקיפוס אל הקודש ברוך הוא, שרי אדם גדול, לוי, אתיח דברים כלפי מעלה, ואיתלה, ניזוק. אומנו, לוי. שואלת הגמרא, והוא גורם עולי, האם התחת דברים כלפי מעלה גרמה לו? והוא לוי יח וקידו, כמי דרבי. רבי רק קידה לפני רבי. הקידה אומרה שנועץ שני גדליו בארץ ושוכב ונושק את הרצפה והוא מתרומם, הוא מחזיק, עומד על בעונות רגליו ועל בעונות ידיו והוא יכול להתרומם בלי להישען ואיתלה, ומזה הוא נהיה צולע. ואוגר מלא, הוא יכל לעשות את הפעולה הקשה הזאת, אבל בגלל שהוא יתיח דברים כלפי מעלה,
אז בזמן הפעולה הזאת נקרא לו איזה גיד. רבחי בר לולייני, שמונו לאנו חננו, שומע את העננים, דקו אמרו, ניסי וניסי ומאי באמוינו מויוב. לא נוריד פה גשם, הגשם ירד, הלאה, בעומק. אמר לפניו ריבונו של עולם, כשנתת התורה למחי ישראל, חזרת על כל אומות עולה ולא קיבלוה. ועכשיו אתה נותן להם אתר, שודו אוכו. שזרקו את המים פה, שדיו הדוכתיו, אז באמת התחיל גשם. דרש רבחי בר לולייני, מי דכתיב צדיק התום, אורי יפרוך כארז, בלבוי נון איזגה. אם נאמר תמר, למה נאמר ארז? אם נאמר ארז, למה נאמר תמר? עונה תשובה, אילו נאמר תמר ולא נאמר ארז, הייתי אומר, מה תמר? אין גיזו מחליף. תמר? גזע שלו לא מתחלף. אף צדיק חס וחלילה נגידו מה זה מחליף, לכן נאמר ארז. אילו נאמר ארז, זה לא נאמר תמר, הייתי אומר מה ארז? אין עושה פירות. אף צדיק חלילה, חס וחלילה. אין עושה פירות. אז ככה, העניין שגזעו מחליף, הכוונה היא שאם הוא נגדע, לא צומח עוד פעם. אז הייתי חושב שגם צדיק, אחרי שהוא נגדע, בפטירתו, לא יקום לתחיית המתים. אז בשביל זה כתוב ארז שגזעו מחליף. ואם היה כתוב ארז, הייתי חושב שצדיק אינו עושה פירות, אין לו שכר לעתיד לבוא. לכך נאמר תמר ונאמר ארז. ארז שגזעו מחליף ותמר שעושה פירות. שואלת הגמרא, וארז גזעו מחליף ואותני? הלוקח אילן בחברו. קנה אילן. לקוץ על מנת לקצוץ את האילן. הוא לא יכול לקצוץ את האילן עד האדמה. כי זה שהרשה לו לקצוץ את האילן הביא בחשבון שהאילן יצמח מחדש. אז הוא צריך להשאיר קצת גזע, מקביל מן הקרקע טפח וקוצץ, צריך להשאיר גובה טפח מאדמה, ומזה יצמח עץ חדש. יש היום כאילו מומחים, גננים שהם גודעים עצים, משאירים אותם עם השורשים, ואחרי זה כשצריכים אותם, מעבירים אותם לגינה, רוצים שיהיה עץ גדול מהר, רוצים שתוך שנה יהיה עץ גדול, אז מביאים גדם ענק של עץ, מהמשתלה, יש לו שורשים, שותנים אותו בגינה, ובגלל שהוא עץ גדול, הוא מסיב, הוא בטיפול נכון, תוך תקופה קצרה יש עץ רב-ממדים בחצר. בצדן השקמה, שני טפחים, כי זה עץ גדול, צריך שיהיה לו אובי. בתולת השקמה, שזה צעיר, שלושה טפחים. אבל בקנים ובקפנים, מן הפקק הוא למעלה, כי משם זה ממשיך לצמוח. בדקלים בארזים, שהם לא מחליפים, גם דקל וגם ארז, אם הוא קוצץ את העץ לא יגדל, אז חופר למטה משריש לפי שאין גזעו מחליף. אז אתה רואה שארז לא מחליף, או מעסקים בשאר מיני ארזים. יש כידוע 10 מיני ארזים שחלקם גזעה מחליף. כדרבי בר אבונה דומה רבי בר אבונה 10 מיני ארזים אין, שנאמר תן במדבור ארז, שיטו והדס, ואת שמן עושים בערוב וברוש תידור ואשור יחדוב. תון רבון מעשה ברב לזר, שגזר 13 תעניות על הציבור ולידו גשמים באחרונה התחילו לציבור לצאת. נגמר התענית, לפחות הלכו הביתה. אומר להם, רגע, חיכו, תיקנתם קברים לעצמכם? אתם הולכים עכשיו לבית הקברות להיכנס לקבר? אין, רבו איסאי, תדעו לכם, מפה אנחנו יוצאים, אין גשם. והרי אמרנו שעל גשמים לא גוזרים יותר תעניות. גמרנו, הסיפור נגמר. גאו קולום בבחיו. אז זה עזר, ירדו גשמים. שום מעשה ברב לזר שירד לפני הטבע ואמר 24 ברכות ולא נענה. ירד רב עקיבא אחריו ואמר, אבינו מלכינו אין לנו מלך אלא אתו. אחד. אבינו מלכינו מנחו רחם עולנו. שתיים. וירדו גשמים. אחרי שתי אבינו מלכינו אבו מרן עני רבונון. אז רבונון דיברו. הוא מתפלל 24 רנונס וברוכס ולא יצא. והוא שתיים ויות. יות לו בת כל ואמר, לא מפני שזה גדול מזה. אלא שזה מעביר על מידותיו וזה לא מעביר על מידותיו. רבו המקשים, זה לא זה גדול מזה, הוא מעביר על מידותיו. מי שמעביר על מידותיו, הוא יכולה יותר גדול מי שלא מעביר. אז אומרים שחלילה, שרב לזר לא העביר על מידותיו, מה שנקרא כעס וכדומה. כאן יש מנהג, יש הנהגה, יש הנהגה של זרוק מרה בתלמידים. ויש הנהגה של רחמים, של קירוב. רב עקיבא נהג בקירוב, כבית הלל, ורב לזר נהג כבית שמאי, בריחוק. בשמיים זה הולך מידו כנגד מידו. יכול להיות, רב לזר עבד את השם כמו שרב עקיבא עבד את השם באותו דבר. הדרך הנהוגה היא גם קובעת איך התייחסו. הוא בא במידה סורחמים, אז באים אליו מידה סורחמים. יש גם מעריכים פה בפלפול שיכול להיות שהקושי של רב עקיבא
להעביר על מידותיו, והקושי שלו היה לא להעביר על מידותיו. יש מצב שבן אדם רחמן יתר, סובל מרחמנות יתר, והוא צריך לעבוד על עצמו, לא לעבוד, לא להעביר על מידותיו, לא לה... הוא צריך לעבוד על עצמו, לא לשמוע, לא לשמוע לכל התכונות שלו. בכל אופן, ההנהגה היא בסופו של דבר כפי איך שהוא מתנהג. יש בזה עוד עריכויות. תונו רבונו, עד מתי היו גשמים יורדים והציבור פוסקים מתעניתם? כמה נקרא שהתחיל מספיק גשם, כמו שהשנה התחילו להגיד ועננו, ואחרי זה התחילו גשמים. כן צריך, יורד קצת גשם, אז מפסיקים וממשיכים. כי אם לא ברך המחרשה, דברי רבי מאיר, עומק הבחרשה. אם תשתשו גשמים את עומק באדמה, בעומק שיעור חרישה. דברי רבי מאיר, חכמים אומרים, בחריבה באדמה יבשה טפח, בבינונית שהיא לא ממש חריבה, אז טפחיים, כי אותו כמות גשם שבחרבה חודרת רק טפח בבינוני טפחיים, בעבודה שהיא חרושה, שלושה טפחים. תנא רבי שמעון בן אלעזר אומר, אין לך טפח מלמעלה, זה גשמים, זה רק, לא עניין רק שיורד גשם. זה גם עניין רוחני שמלמטה בא שפע מהתאום. אף על פי שהתאום, מהתאום עד לאדמה יש מרחק גדול, אבל כל קצת שהתאום מתקרב, זה משפע על הלחות של האדמה. אז אין לך טפח מלמעלה, שאין תאום יורד לקראתו שלושה טפחים. שואלת גם אבותן יתפחיים לא קשה, כאן בעבודו, כאן שבאינו עבודו. באותו מקום שבחורב יורד טפח, אז יורדת לקראתו שלושה טפחים. אבל אם במקום שירד טפח באדמה עבודה, אז זה לא הרבה, גשם יורד רק, עולה רק טפחיים. אומר בלוזור, כשמנסחים את המים בחג, תאום אומר לחברו, אבא, מאיך? תנביע את המים. למטה בקרקע, כל שני רעים אני שומע, שנאמר תואם אל תואם מקויר אל כל צינורךו. ניסוך המים זה מה שגורם את השפע בעולם, ואז באמת ההוראות ניתנות. אמר רבי לדידי חזלי, היי רידיו, ראיתי את השר הממונה על הגשם שנקרא רידיו, דומי לאיגלו, הוא דומה לעגל, טילטו לא גורסים. הוא פירסו שפתי, והוא פתח את שפתיו, נאות שפתיו, וקיימו בין תאום לתתואל, לתאום אלו, הוא עומד בין התאום התחתון לתאום העליון, והוא אומר לתאום אלו אל התאום העליון, לעיינו לשמיים, הוא אומר לו חשור מרח, תוריד ממך, לתאום התתואל, לתאום התחתון, אמר לי הבא ממך, שנאמר הניצונים נראו בארץ, הניצונים נראו בארץ, הכוונה היא שמנסחים את המים בחג, שניסוחים, איס הזומר הגיע, מה זה איס הזומר הגיע? זמירות החג, אז כל התור, מלאך שדומה לשור, כל התור נשמע בארצנו, כל התור נשמע בארצנו. אז רשי אומר שבין מים העליונים למים התחתונים, הכוונה אומר רשי, מקום שנושק השמיים והרקיע. אז זאת אומרת, כך זה נראה בעינינו, שנראה בעינינו במקום המרוחק, נראה על אוכל. זה דף חובה, זה דף אנחנו כבר דף חוב ב', התפילות שהיחיד אומר בהמנינו, כמו שאמרנו חזן אומר בשחרית, אבל היחיד אומר רק בתפילת מנחה. המחבר אומר שבארבע צומות גם היחיד אומר בבוקר, ו... כי לא חוששים שמה יוכל, והרמו כותב, וזה בעצם רצינו היום על הגמרות של היום להגיד את ההלכה הזאת, והרמו אומר שהמנהג הוא שבכל התעניות אין היחיד אומר ענינו, רק בתפילת מנחה. נראה רגע עוד משנה כמו שאמרנו, קטע של משנה. שמואל יוסף בן מנשה, עד מתי שואלים את הגשמים? רבי יהודה אומר עד שיעבור הפסח, רבי מאיר אומר עד שיצא ניסן, שנאמר ויורד לכם גשם, עיר מלכוש בראשון, לא נשמס, שמואל יוסף בן מנשה. אברהם אבינו מנקה שמרות הקדוש ברוך הוא, הכסיס רפי חרבו עולם תרמיצי שמר דוינו חופי צמא צדקו יגדיל תוירו ויאדיר.